אנחנו נמצאים בתקופה קצת מסובכת. כל מה שקורה היום במדינה, עם כל הממשלה וה... איך קוראים לזה? אוקרון? איך קוראים לו? אומיקרון. אומיקרון. נשמע כמו הדמות הרשעית באיזה סרט מצויר, נכון? אומיקרון נגיעה. נכון? צריך לבוא איזה צחוק כזה אחר כך. אומיקרון, כל הבלגן והחיסונים ועניינים ולהתחסן, לא להתחסן וזה. וואי, אני אגיד לכם את האמת, כואב לי הראש כבר מכל הסיפור הזה. ואני אגיד לכם, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד לא פשוטה. מבחינת ללמוד את המלחמות שלנו. אני אסביר מה אני מתכוון. שאלת מקודם לגבי גיור. אנחנו נמצאים היום שאחד מהחוקים שנכנסו עכשיו לחוקי המדינה, זה עניין של הגיור על ידי רבני ערים. מה זה רבני ערים? רבני ערים זה לא רבנים בהכרח שהולכים על פי תורת משה רבנו, רבנים שאפשר לקרוא להם רבנית, רבנים לפי הקריטריון של רב. מה זה רב? רב הוא לא אחד שהוציא תעודת בגרות, או שהוציא תעודת רב ברבנות. הוא לא מי שנקרא רב בהכרח. הרב זה אדם שהתורה היא נר לרגלו, שיש לו יראת שמיים, שהוא יודע התורה, הוא בקיא בארבעת חלקי השולחן ערוך. שולחן ערוך זה ספר היסוד ההלכתי של היהדות, כן? כתב אותו רבי יוסף קארו לפני 500 שנה, שהוא נסמך מ-200 רבנים, בגלל זה נקרא מרן, כן? מ-200 רבנים נסמך, זה הראשי תיבות מרן, שהוא בעצם היה, נחשב כרבה של ישראל, ושל כל עם ישראל בכל התפוצות, מי ארץ ישראל? היה רבי צפת. ומרן כתב בית יוסף, בית יוסף זה בעצם חיבור על כל התלמוד הבבלי, שהוציא משם את כל ההלכות עם דעות הראשונים, והוא כתב את פסקי ההלכה בסופו של דבר בשולחן ערוך שלו. שולחן ערוך הוא מחולק לארבע חלקים. חלק הראשון זה חלק שנקרא אורח חיים. זה החלק הזה, יש שם הלכות כמעט הבוקר, ברכות השחר, ברכות התורה, תפילה, ברכת כהנים, הלכות בית כנסת, הלכות הברכות, שבת, חגים. כל ההלכות האלה של היום-יום זה בחלק הראשון אורח חיים. החלק השני נקרא יורה דעה. בחלק הזה יש שם כל דיני איסור והיתר, בשר וחלב, נידה, מילה וגירות, כל הדברים האלה זה בחלק יורה דעה. ואז החלק השלישי זה אבן העזר, כל הדיני אישות, גיטין, כתובות וכולי זה נמצא שם. והחלק האחרון זה חושן משפט, כל הדיני ממונות. כן, זה בחושן משפט. רב שהוא בקיא בארבעת החלקים האלה, הוא נקרא רב. נקרא רב. אפילו אם לא בקיא בכל ארבעת החלקים, הוא לא דיין עכשיו, הוא לא בקיא עכשיו בחושן משפט לגמרי, אבל יודע לאן לפנות מתי שהוא צריך, יודע לאיפה לפתוח, זה נקרא רב. בן אדם שמתעלם לגמרי מכל מה שקשור לשולחן ערוך, אי אפשר לקרוא לו רב. זאת אומרת, בן אדם שהוא מחליט מה שלא נוח לו לשנות, לשסף, לשייף, להוריד כאן, להוריד שם. יש י' ג' עיקרים של התורה, של האמונה של התורה. כותב הרמב״ם, במסכת סנהדרין, פרק חלק, הוא מונה שם, פרק חלק זה הפרק עשירי במסכת סנהדרין, מי שרוצה לראות את הפירוש המשניות לרמב״ם, הוא יראה שהרמב״ם שם מנה 13 עיקרי אמונה, שכל התורה מתבססת עליהם. מה זה עיקרי אמונה? אמרנו זה כבר כמה פעמים בשיעורים, שאמונה בלשון הרמב״ם זה מלשון נאמנות לידיעה מוחלטת לפני כן. זאת אומרת, להיות נאמן ל-13 עקרונות שיצאו לנו מהתורה בתור עקרונות ויסודות של התורה. שיש השם בעולם, שהוא אחד, ש... כתוב שמה. השם מצוי ומשגיח, והוא אחד, ואין לו גוף ואין לו דמות הגוף, ושהוא קדמון לכל קדומים, ואין עבודה לזולתו, ויודע מחשבות אדם, ושמשה רבנו הוא נביא האמת, זאת אומרת הוא הנביא הראשון, ואי אפשר להקשות עליו או לסתור אותו מנביאים אחרים. זה מה שהוא אמר, זה מפי בורא עולם, כי בורא עולם בעצמו שמח אותו לעיני כל עם ישראל, ושכל התורה שמשה רבנו אמר זה הכל משמיים, ו... כל אחד מהיסודות העקרונות האלה זה דברים שאפשר להוכיח אותם שכלית, כן? זה לא משהו שצריך להאמין בו. כשאנחנו מדברים עם עיקרי אמונה, אנחנו מדברים על דברים שעקרונות שאפשר להוכיח אותם, ואחרי שהוכחנו אותם שכלית, עכשיו אנחנו צריכים להיות נאמנים להם, בגלל זה נקראים אמונה. אז זה שהתורה ניתנה משמיים, ושהיא לא תשתנה לעולם, זה עיקרון יסודי ביהדות. ברגע ששינינו מילימטר ימינה או שמאלה, זה כבר לא יהדות. אתה יכול לקרוא לזה נצרות, אתה יכול לקרוא לזה אסלאם.
אתה לא יכול לקרוא לזה יהדות, וגם אם תוסיף לזה עוד מילה אחר כך, קונסרבטיבית או רפורמית, יהדות זה לא. אז תמחוק את המילה הראשונה, ותגיד, אנחנו בדת הרפורמד, או רפורמה, אבל לא בדת היהדות הרפורמית, כי אפשר לקרוא, זה לא מתחבר ביחד, כי זה לא יהדות, זה ברור? לכן, אחד האתגרים הכי ממשיים שעומדים לנגדנו עכשיו, זה עניין הגיור הרפורמי. מה זה גיור רפורמי? בא בן אדם, נטול השכלה בכלל. אין לו מושג מימינו ומשמאלו, בכל מה שקשור להלכה ולדת וליהדות ולחזל. בחיים לא פתח תלמוד בבלי. לא מאמין בכלל שיש אלוקים. רוב הרבים בכנסיות הרפורמים, בכלל לא מאמינים באלוקים. הם מדברים שם פוליטיקות, מדברים שם כל מיני דברים כאלה, לא. אין להם בכלל שום קשר לאיזה אלוה מלמעלה. אה? אתה מה שם? תרבות, פלוריליזם, חיי חברה. כל מיני המצאות, לא בגלל שהם משרתים לאל עליון, ודאי שלא. גם הזוהר הקדוש אומר בפרשת בראשית דף כ"ה שם, אומר חמישה מינים בערב רב, והוא מונה שם, אחד מהם זה הגיבורים, שהם בונים בתי כנסיות, ויש להם עטרה על ראשם, אבל לא לכבוד השם יתברך, אלא כדי לעשות להם שם. זאת אומרת, ממש כאילו, מצביע שם על הרפורמים. עכשיו, בן אדם שרוצה להתגייר, הוא צריך לעבור תהליך, שבתהליך הזה בעצם כל המבנה הרוחני שלו משתנה. זאת אומרת, הבן אדם הזה היה עד היום גוי, ג'ורג' או קני או מוסטפה, זה לא משנה, כאילו לא משנה מאיזה אזור כזה, והוא עכשיו רוצה נדבך נוסף של הנשמה שלו להסתפח בנחלת השם. אני אסביר מה אני מתכוון, גם על פי הפשט, וגם קצת על פי הפנימיות של הדברים. הכוזרי אומר שיש ארבעה סוגי נפשות. כן, זה כבר עוד לפניו, כן, זה כתוב בזוהר. יש נפש דומם, יש נפש צומח, יש נפש חי, ויש נפש מדבר. זה נקרא, בלשון המקובלים, דצחם. דומם, צומח, חי, מדבר. עכשיו, בכל אחת מארבעה סוגי הנפשות האלה, יש לו נפש בפני עצמה. בסדר? אז יש נפש הדומם, רבי חיים ויטל, כל איזה נפש מחבר את החלקיקים, כן? זה מכניקת הגוונטים לפני 500 שנה, לא קיבל פרס נובל. לא יפה. אפליה, בגלל שהוא יהודי. בעצם רוב מקבלי פרס נובל יהודים. פשוט לא המציאו את פרס נובל. נפש מחבר את החלקיקים. על נפש מחבר את החלקיקים, יש נדבך נוסף של נפש נוספת, שנקראת נפש המצמחת. זה כל מיני הצומח, עצים וכו'. על הנפש הזאת יש נדבך נוסף שנקראת נפש חי. אז יש לו גם את הנפש הדומם שמחבר את החלקיקים, גם נפש הצומח שהוא גודל, וגם נפש החי שהוא יכול לזוז, יש לו תנועה, יש לו אינסטינקטים וכדומה. ויש נפש נדבך נוסף שנקרא נפש מדבר. כמו שכתוב אצל אדם הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה, כותב בתרגום אונקולוס, רוח ממללה, ממללה מלשון דיבור, ממללת, מדברת. זה הנפש מדבר, זה האדם, כן? עכשיו, אלה ארבעה סוגי נפשות. כשאנחנו נכנסים עכשיו לתוך הנפש עצמה, בנפש עצמה היא מורכבת מחמישה רובדים. אני מצטער שאני ככה משגע אתכם קצת עם נתונים קבליים שלא קשורים ליום יום שלנו, אבל רק בשביל להבין מה קורה כאן, כן? מציאות. הנפש עצמה, יש בה חמישה קומות. נפש, מעליה יש קומה נוספת שנקראת רוח, מעליה קומה נוספת שנקראת נשמה, ואז מעליה עוד שתי קומות שנקראים אורות מקיפים, שנקראים חיה ויחידה. בסדר? אלה חמשת הקומות של הנשמה שלנו. נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. עד כאן ברור? כן, ברור, בטח. דברים ברורים. ביום יום. בסדר. עכשיו, מגיע אדם, גוי, נוכרי, אינטליגנט חבל על הזמן. החליט שהוא רוצה להיות יהודי. בסדר? בשעה הזאת, מהרגע שהוא החליט להיות יהודי, הוא נכנס לתהליך שמנפש מדבר, הוא צריך לקבל עוד ארבע קומות מעליו. זאת אומרת, גם רוח, נשמה, חיה ויחידה. את ארבע קומות הרוחניים האלה. עכשיו, כל זמן שיש לו רק נפש, הוא יכול לעשות מה בראש שלו? חוץ משבע מצוות, שכל גוי בעולם מחויב בהם. עכשיו, כשאנחנו מדברים על המצוות, צריך להבין, זה לא משהו דתי. אנחנו היום מקשרים,
כאילו שמים בצד כזה, כל דבר שאנחנו מדברים על ערך רוחני, אנחנו אומרים, טוב, זה משהו דתי, זה קשור כבר לאמונות, זה קשור לדעות של אנשים. זה לא נכון. כשאנחנו מדברים על, ערכים רוחניים, אנחנו מדברים על מה שהעין שלנו לא רואה ולא קולטת. עכשיו, אני יודע שמסביבי פה יש הרבה דברים שקיימים במציאות שאני לא רואה אותם. זה אפשר להבין את זה, נכון? היום אפשר להבין את זה יותר מבדורות הקודמים. כי היום יש לנו כל מיני מכשירים שקולטים כל מיני אנרגיות, כל מיני גלים חשמליים שהעיניים שלנו לא קולטות. העין רואה רק את הטווח שבין האולטרה לאינפרה, כן? בין 400 ל-700 נונומטר רוקי גל. מעל זה ומתחת לזה, אין לנו, זה לא נכלל בתוך קשת הצבעים, העין לא מסוגלת לקלוט. אז אם אנחנו מודעים לזה שיש מסביבנו הרבה דברים שאנחנו לא רואים. בדורות הקודמים לא ידעו את זה, אבל התורה אמרה את זה. התורה אמרה שיש השלכות לכל מילה שאנחנו מוצאים מהפה, לכל מחשבה שאנחנו חושבים, לכל מעשה יש השלכות מידה כנגד מידה. זאת אומרת, יש פה איזו מערכת מסביבנו שמופעלת ומשונעת על ידי המעשים שלנו. אמר רב חמא בר גוריא, אמר רב, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. מה הכוונה? שתי פירושים. פירוש אחד, אם ראינו שקרה איזה פורענות בעולם, קרה איזה משהו קשה, יש איזה צונאמי עכשיו בהאיטי, או יש איזה מלחמה עכשיו ב... לא יודע מה, איך קוראים לזה? קוריאה, או אצל הקורדים, או אצל הזה. קיצור, שומעים שקורים אסונות בעולם, צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא בא לעורר אותנו. הוא מדבר איתנו. למה אני חושב שהוא מדבר איתי? מה זה קשור אליי? חפץ חיים אומר, שדמיינו לעצמכם, בן אדם עומד באמצע ורשה בפולין, ומתחיל לצעוק שם על איזה במה קטנה ביידיש. אתם יודעים מה זה יידיש? יידיש זה יהודית, כן? עם מי הוא מדבר? עם הגויים או עם היהודים? יהודים. אבל למה? רוב פולין הם גויים. או, אז הוא מדבר רק בשפה של אלה שמדברים, הוא מדבר עם מי שמבין את השפה. אומר החפץ חיים, אם הקדוש ברוך הוא מביא פורענות בהאיטי, הוא מדבר איתנו. למה? כי אנחנו מבינים את השפה. אנחנו מבינים שאם קורה איזשהו משהו בעולם, זה בורא עולם משנע את העולם, זה בורא עולם מזיז את הדברים. זה יש רק מנהיג אחד לעולם שהוא משגיח על כל פרט ופרט בבריאה, והוא מזיז את הדברים בכל המקום בעולם, ולכן אם קורה משהו בחוץ לארץ, זה קשור אליי, באופן ישיר. כן? אז אני צריך ללמוד מזה משהו. זה פירוש אחד. פירוש שני, קוראים פורענויות בעולם בשביל ישראל, הכוונה בגלל ישראל. בגלל המעשים שלנו. אנחנו עושים דברים, אנחנו פועלים, ואנחנו, הנשמה שלנו נוגעת במקומות כל כך גבוהים, שהיא משפיעה על כל העולם. נפש החיים אומר, שההשפעה שלנו על העולם, זה כמו חבל שעולה ונמצא תלוי על איזה קורה מלמעלה, ויורד בחזרה לצד השני. אם אני מנענע כאן בצד אחד של החבל, מה קורה לצד השני? הוא גם מתנענע, נכון? אנחנו פה עושים תפילות, עושים צדקות, עושים מעשים טובים, אנחנו מעלים רוחניות כלפי מעלה, והיא יורדת לעולם בשפע כלפי כל העולם כולו. זה ברור עד כאן? מצוין. בגלל שיש לנו את היכולת להשפיע כל כך גבוה, יש לנו גם את היכולת לפגום כל כך גבוה. וזה דבר מאוד חשוב לדעת, כן? יהודי אחד, אנחנו נמצאים בתקופת השובבים עכשיו, כן? אתם יודעים שובבים? כתוב, שובו בנים שובבים הרפה משובתכם. שובבים, ראשי תיבות, כל הפרשיות השבוע שיש לנו עכשיו. שמות, וערה, אחרי זה בו, בשלח, יתרו, משפטים, שובבים. בשנה מעוברת כמו השנה, גם תרומה תצווה, זה נקרא שובבים תת. אז זו תקופה שאנחנו מתמקדים בה בעיקר על תיקון פגם הברית. זו התקופה הזאת, זו תקופה שמתקנת את פגם הברית. אז הגמרא אומרת, הרהורי עבירה קשים מעבירה. זאת אומרת, בגלל שמערר עכשיו על איזה משהו כזה לא טוב, לא צנוע, זה יותר חמור מהעבירה עצמה. למה? איך זה יכול להיות? וחז"ל הגדילו להמשיל את זה כמעמיד צלם בהיכל. כאילו לקחת עכשיו פסל, שמת אותו בתוך קודש הקודשים בבית המקדש. לא נעים, לא מתאים, נכון? למה זה כל כך חמור? לעומת זאת, שטיטוס או נבוכדנצר החריבו את בית המקדש, בפועל, שרפו, הדליקו, הציתו את קודש הקודשים. מה אמר לו רבן יוחנן בן זכאי? אמר לו, מה אתה מתגאה כאילו אתה שרפת משהו? קמחא טחינא טחנת. אתה טחנת קמח טחון כבר. מלמעלה הקדוש ברוך הוא החליט שבית המקדש ייחרב. אתה רק היית המוציא לפועל, וזה שאתה הוצאת את זה לפועל, זה רק הקדוש ברוך הוא צריך כך להתנקם בך. זה שעשית את זה. אבל זה לא באמת אתה עשית. גוי לא עושה כלום. למה? כי יש לך מערכות עליונות, כן? בן אדם ששורש נשמתו מגיע עד כאן, הוא לא יכול לפגום כאן למעלה, נכון? יש
קומה רוחנית שמלמעלה למעלה משפיע על כל העולם כולו. וככל שיורד למטה, בשרשרת השלטון בעצם ההשפעה, משפיע על פרטים יותר קטנים. גוי שיש לו רק נפש, הוא משפיע על עצמו, על הבית שלו, על הסביבה שמסביבו, זה הכל. גויים שהם שולטים עריצים בכל העולם, כמו נבוכדנצר, או כמו כל מיני נשיאים שיש היום וכו', זה לא שבאמת להם יש כוח, הם מונו משמיים, כן? לב מלאכים ושרים ביד השם. אבל יהודי ששורש נשמתו כל כך גבוה, הוא משפיע על כל העולם, בכל מעשה קטן שהוא עושה. עכשיו הגיע בן אדם גוי, והוא רוצה לקבל שליטה כזאת. אז אתם מבינים שזה מאוד מסוכן לתת לבן אדם שהוא לא בן של אברהם, יצחק ויעקב, את המפתחות של כל, של כל הבריאה, נכון? להיכנס לכל המקומות שיכולים להשפיע על כל העולם. הוא צריך לעבור מסכת מסוימת בשביל שהוא יוכל להוכיח את עצמו שהוא ראוי למעמד הזה. בזמן שהוא גוי, אם הוא מחלל שבת, אוכל בשר וחלב, אוכל חזיר עם חלב, ככה אתה יודע, וזה עושה שם מוקפץ חזירי כזה עם האף שלו, קוינק, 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 באמצע המחבת, אין שום בעיה. הוא לא פגם במשהו, לב, שיהיה לך לבריאות נשמה, תאכל, תאכל, אוינק, אוינק. אבל אחרי יהודי שיעשה את זה, זה פגם חמור מאוד, זה פגם גדול מאוד. הנשמה שלו היא נבנית, הרי הגוף נבנה מהמאכל, והנשמה נבנית מהרוחניות שבתוך המאכל, מהאופי של אותו, של אותה בהמה. כותב ספר החינוך, שמביא את טעמי המצוות, שברגע שבן אדם אוכל בהמה שהיא טמאה, כמו אריה או כלב או משהו כזה, הוא מקבל אופי של אותה החיה, של טורף, של עז פנים וכדומה. אז עם אלה, הגוי צריך לעבור תהליך. מה התהליך שהוא צריך לעבור? א', הוא צריך לעבור ברית מילה. תוכיח שאתה רציני. תוכיח, אני מוכיח, מה אתה רוצה שאני אעשה? תחתוך את המקום הכי רגיש. לא. מה אתם אומרים? אם הוא לא רציני הוא יחתוך? עזוב, תשאיר אותי עם זה, תשאר, אתה יהודי, אני הכל בסדר. אני אחזיק לך את הציצית מקסימום בסוף. צריך להיות רציני. זה א', אישה לא צריכה, אין לה. היא לא צריכה לעשות ברית מילה. מבחינה רוחנית היא יותר מתוקנת, היא יותר קרובה לתיקון. ולכן היא צריכה לעשות שני הדברים האחרים. א', קבלת עול מלכות שמיים, וב', זה תבילה. כן? מל ולא תבל, כאילו לא מל, הגמרא אומרת. אפילו עשה ברית מילה, אבל לא טבל בסופו של דבר במקווה טהרה, לשם גירות, לפני בית דין, של שלושה דיינים. לא, כאילו לא, לא עשה כלום. אבל האמצע, האמצע זה הבעיה. ברית מילה, אפשר לראות, אפשר לקבל טופס מהרופא, הנה עברתי ברית מילה. טבילה, הוא עושה את זה לעיני הדיינים, רואים שהוא טבל. אבל קבלת עול מלכות שמיים, איפה יודעים? איך אנחנו יכולים לדעת שהבן אדם הזה אמיתי, והוא באמת קיבל עצמו עול מלכות שמיים? מה זה קבלת עול מלכות שמיים? קבלת עול מלכות שמיים זה שהוא בא ואומר, כל מה שאלוקים אמר אני הולך לעשות. כל מה שאלוקים אמר אני הולך לקיים. אני מבחינתי הופך להיות חלק אחד עם בורא עולם. בשביל שהוא יגיד כזה דבר, איך אפשר להגיד אני אחד עם בורא עולם, אם הוא לא יודע מה בורא עולם רוצים ממנו? אפשר? גוי יכול להגיד היום, היום הוא הכיר את היהדות, היום הוא בא לאכול אצל רני, רני פתח לו שולחן, חבל על הזמן, כמו שיהודים יודעים לפתוח, להביא לו סטייקים, להביא לו עניינים, לפות פה, בלגנים. וקיצור, הוא אמר, בונה, איזה צדיק אתה, חבל על הזמן, תודה, תודה, כפר עליך, תודה, נשמה. ואז רני אומר לו, אל תודה לי. תודה לבורא עולם. אברהם אבינו של הדור. אני אומר, וואלה, יאללה, אני מודה לבורא עולם. מה צריך לעשות? ברכת המזון. יאללה, נותן לו ברכת המזון, לא עובר ברכת המזון. אומר, אבל כתוב שם, על תורתך שזה, שהנחלתנו וזה, וארצך. זה לא, לא נתן לי, לא נתן לי תורה. טוב, תתגייר. מה הבעיה? בוא שנייה אחת לעשות דבילה, תקבל עצמך עולם מלכות שמיים. אומר, אני מקבל עצמך עולם מלכות שמיים. מאיפה הוא יודע איך לקבל עולם מלכות שמיים? אז הרמב"ם אומר ככה, קודם כל צריך להגיד לו עיקר שבת. מה זה שבת? מה זה איסור ויתר? מה זה בשר וחלב? דיני טהרת המשפחה. אומרים לו כמה דברים, ואומרים לו, תשמע, לא כדאי לך להיות יהודי. אומר לו, למה? א', תראה את היהודים מסכנים, בזמן שהם בגלות, מסכנים, חבל על הזמן, דורכים עליהם, רוצחים אותם, תופסים אותם, משמידים אותם. לא כדאי לך, לא כדאי לך, אתם למעלה. ועוד, שעכשיו, בזמן הזה, אתה יכול לאכול חזיר מטוגן עם תפוח בפה. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בשבת, בכיף. אתה יכול להתחתן עם מי שאתה רוצה ועם כמה שאתה רוצה ועם איך שאתה רוצה. אתה יכול לעשות מה בראש שלך. מה בראש שלך? ברגע שתהיה יהודי,
אתה כבר צריך להתנהג בגינוני מלכות אחרים לגמרי, הכל יהיה אסור לך, ואם אתה חס ושלום תעבור, אז קבל עונש, לא כדאי לך. ואז הוא מתאמץ, אומר, אף על פי כן אני רוצה, אני מבין שזו האמת, לא רוצה לפספס את החיים שלי, בסדר. מי נהיה גדול? רק מי שמוכן להתחייב, רק אלה נהיים גדולים. מי הולך ללמוד רפואה? מי שמנקה מוציא את הזבל? רק מי שמוכן עכשיו להקריב 10 שנים מהחיים שלו, ללכת ללמוד 7 שנים עכשיו רפואה, ללכת אחר כך לעבור סטאז', להיכנס לבתי חולים, לעבוד משמרות של 36 שעות ברצף. מטורפים בראש הרופאים האלה. אבל מה? הם אנשים רציניים. הם אנשים רציניים. מי שיש לו לב אמיץ, הוא אומר, אני מבין, זו האמת, אני הולך עד הסוף. אני הולך. ואז אומרים לו, טוב. ברגע אומר הרמב״ם, שרואים שהוא אמיתי, שהוא באמת מתאמץ, כמו שכתוב שם אצל רות, ותרק היא מתאמצת היא ללכת עימה, מקבלים אותו. ואומרים לו, בוא מותק, בוא, אין בעיה. תדע, אתה מצטרף פה עכשיו לעם של אברהם, יצחק ויעקב, לעם שאלוקים בחר בו, שבעזרת השם העתיד לבוא שתהיה גאולה. הם יהיו בראש, הם יהיו למעלה, כל אומות העולם ירצו להידבק ואין מקבלים גרים לימות משיח. אתה בא בזמן טוב. אז אנחנו עד עכשיו דחינו, עכשיו בוא, עכשיו מתחילים לחבק אותו. אבל מתחילים ללמד אותו בראשי פרקים מה צריך לעשות. אז מלמדים אותו הלכות שבת, מלמדים אותו הלכות איסור ויתר, ואומרים לו, תתחיל לתרגל פרקטיקה. אז לוקח לו שנה, שנתיים, הוא מתארח אצל אנשים, אצל משפחות, עושה שבתות, עושה זה. מתחילים ככה לראות, לחקור אותו. אחרי 2-3 שנים שהוא נכנס לתהליך, מאמינים אותו בפני בית דין. ובודקים במשפחות, מה זה, אם הוא היה רציני, כל הזמן הזה, רואים את הבן אדם, אם הוא רציני. אין לדיין אלא מה שעיניו רואות. אז צריך כל כך הרבה להתאמץ, לראות שמשהו מקבל על עצמו זה בלב שלם. עכשיו תבינו טוב. אם הבן אדם הזה אמר, אני מקבל עצמי עול מלכות שמיים. והוא עשה עבודה בעיניים. הוא התארח אצל משפחות, שהם חברים שלו. הוא אומר, כן, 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 הוא היה אצלנו, אמרו שומרים שבת, הוא היה אצלנו. והוא עושה את זה באוונטה. הוא עבר את כל התהליך. הוא מגיע לפני בית דין. שואלים אותו השאלות, בהלכות שבת, בהלכות ברכות, בהלכות זה, והוא עונה. הוא יודע, הוא למד את החומר. הוא רוצה תעודת זהות כחולה, הוא רוצה חוק השבות, הוא רוצה לקבל פה עכשיו את החבילה של חוק השבות. הוא רוצה להיות יהודי. והוא הצליח לענות על כל השאלות. ובלב שלו, הוא רק מחכה לסיים עם זה וללכת לאלנבי. הוא יהודי? לא. אה? לא, זה לא רצון. בעיקרון, דבר שתלוי בלב הוא לא יהודי. אבל מה, הדיינים ראו שהוא כן, והדיינים קבעו שהוא כן יהודי, אז הוא כן יהודי. כן לדיין אלא מה שאין עברות. אבל אנחנו עכשיו בבעיה. למה? כתוב... עכשיו יהודי? כן. כי הדיינים קבעו שהוא יהודי. בית דין קבעו שהוא יהודי. צריך להיות כנעים עצמו. אבל הבעיה היא כזאת. הבעיה היא כזאת. הוא נקרא גר לא כל כך אמיתי. כאילו, הוא גר לכל דבר. הוא מצטרף למניין. הוא עולה לתורה. אבל הוא לא כזה אמיתי. למה? א', לעתיד לבוא, שיבוא אליהו הנביא, ויגיד כל אחד ואחד מי מישראל ומי לא מישראל, יעשה סדר בבלגן, הוא כמובן יזרק החוצה. ב', כתוב, וכל העם אשר נסתפחו עם ישראל, כאן אמר רבי נונה בגמרא מסכת עבודה זרה, קשים גרים לישראל כספחת. ספחת זה סוג של נגע באור. קשים גרים לישראל כספחת. למה קשים גרים לישראל כספחת? תשובה. או שהם הופכים להיות יותר צדיקים מעם ישראל, ואז הם עורר כדרוג על עם ישראל, כמו רבי עקיבא, שהיה בן גרים, הוא היה קודש קודשים חבל על הזמן, ובדרך כלל הגרים הם נהיים יותר חזקים מהיהודים עצמם ברגע שהם אמיתיים. למה? כי הם באים עד הסוף, בדיוק, רות המואביה ממנה יצאה מלכות, או שהם עושים את זה למראית העין, ואז חוזרים לסורם וחוזרים להרגלים הראשונים שהיו להם, ואז הם הרסו לנו. למה? כי אם הוא עכשיו נכלל בכלל ישראל, ועכשיו הוא הולך לים, הוא מוסיף למכסת ההבנות של כל עם ישראל, אנחנו נהיינו מדינה ערבות איתו עכשיו. אכלנו אותה, אתה מבין? אז זה לא טוב לנו. בגלל זה הדיינים מנסים לחקור כמה שיותר. בא איזה, סליחה שאני אומר, כן, איזה אחד דבע מודרוב, שם בניו יורק, או במיאמי, או בקוסטה ריקה, עם איזה, הוא שם כיפה כזאת, צהוב ירוק כזה, משהו כזה מודרני, רק בשביל מעמד ההכתרה והגיור. והוא בעצמו בכלל, יש אשתו גויה, אשתו נוצריה, איזה קריסטין יש לו בבית, או איזה מדונה. והוא עכשיו בא לגייר את הבן אדם הזה, הדביל אותו. הוא נרשם פה בארץ בתור בית דין בחול, בית דין רבני, איך קוראים לזה? לא, איך קוראים לזה? רפורמי. אבל הוא עכשיו יהודי, לפי המדינה. ועכשיו הבן אדם הזה עבר שם גיור, הג'ורג' הזה, הוא עדיין ג'ורג', הוא עדיין גוי. הוא בכלל לא יהודי.
לא לפי שום קנה מידה של כלום. הוא גוי לכל דבר. אבל יש לו את חוק השבות. אבל הוא עולה לארץ בתור יהודי. הוא רשום כאן בתור יהודי. עוד שנה, שנתיים, בעזרת השם, בר רוצה להתחתן. בר, ברוך השם, מתחזק. השתבח שמולד. הוא נהיה לעין הרע, עם שרירים רוחניים. הוא אומר, אני רוצה בית. בית קדוש. אני רוצה בית קדוש. אני רוצה אישה קדושה. אני רוצה שיהיה לי קדושה בבית. אני רוצה לגדול. ואז הוא פוגש איזה בחורה. בשם נועה. נועה, מה זה חמודה? מתוקה, שר חלה, כנעים כחולות. כזאת היא גם כן צדיקה, כזאת צנועה. הוא אומר לה, נועה, מה שאתה אומר? ברוך השם, בסדר, ברוך השם, וזה, וזה. ויש לה קצת מבטא. וואי, מאיפה את, נועה? אני מצרפת. וואו. Je ne parle pas français. נועה. חבל. ואז הוא מחליט להתחתן איתה. ומגיעים לרבנות הראשית. והוא בא להוציא תעודת נישואים. שואלים את נועה, מאיפה היא? את מצרפת. אומרים לה, תביא תעודת נישואים של ההורים שלך, כמו שמבקשים היום ברבנות הראשית. היא אומרת, אין לי. למה אין לך? אני עברתי גיור בצרפת. באיזה בית דין עבר גיור? והיא אומרת את זה שם של בית דין, ולא מופיע אצלנו בבתי הדין הרבניים. הוא נקרא בית דין רפורמי. אומרים לה, מצטערים נועה, אבל את לא יהודיה. ואין חתנות בין יהודי לגויה. עכשיו היא באה לבר, והיא אומרת לה, אני מצטערת להגיד לך, אבל כאילו הרבנים האלה לא, הם לא רציניים. הם באים טוענים שאני לא יהודיה. מה זה לא יהודיה? אני גדלתי בארץ. אז לא מבינים שהיא באמת לא יהודיה. עכשיו, בר יהיה פה עם ניסיון מטורף, וזה ניסיון שאני מכיר הרבה אנשים שעומדים בניסיון הזה, שהוא נמצא עכשיו עם בחורה, לכאורה מקסימה, מתוקה, עם מידות טובות, נראה טוב, עם כל מה שהוא מחפש באישה, רק שהיא לא יהודיה. עכשיו, מה הבעיה שהיא לא יהודיה? בסדר, אז שהיא לא יהודיה, מה? מה גרע גוי מיהודי? מה, יהודי זה גזע ארי כזה, עם דם, יש לנו דם כחול וורידים? לא, לא, אנחנו לא יותר מיוחדים מאף אחד. רק בנו בחר השם, והנשמה שלנו מורכבת מחמישה רובדים, ושאלה לא. עכשיו, ברגע שמתחתנים, אין חיבור מבחינה רוחנית. מבחינה גשמית, אני רוצה להמשיל לכם רגע אחת למה הדבר דומה. נסיך שנולד בארמון, הוא יכול להתגאות על אנשים אחרים שהוא נסיך והם לא? הוא עשה משהו בשביל זה? לא, אתה נולדת במקום הנכון. נולדת בארמון. הנסיך הזה, שהוא נמצא בארמון, הוא אוכל אוכל של מלך. הוא יושן על מיטה של מלך. הוא מתלבש בבגדי מלכות. לעומת זאת, איזה אזרח במדינה שלהם שם, בממלכה, שהוא החליט ללכת עם שורץ וקפקפי הוויאנס, כן? ולדפוק שווארמה בשמש, עם התחינה ככה שנוזלת לו ככה על הזקן. אה? יאללה חביבי! עם כל הכרה, כן? ודופק גרפסים תוך כדי עם השרשר. בסדר? מישהו יתלונן עליו שהוא עשה משהו לא בסדר? מתוק, חבל על הזמן. אני אישית רואה אחד כזה, נותן לו נשיקה. שוגע עליהם. אם הנסיך יחליט לעשות אותו דבר, עשים קפקפי הוויאנס עם שורץ, וגופיית סבא ושרשר, נדפוק שווארמה עם התחינה. והוא עושה את זה. איך הוא נקרא? הוא נקרא מורד במלכות. הוא נקרא מורד במלכות. מה זאת אומרת מורד במלכות? מה עשיתי כל הדפקתי שווארמה? מה הוא עשה את זה? לא אמרתם לו כלום, אני עושה את זה, אתם אומרים לי? נשמה, אתה נסיך. אתה בן של מלך. ממך נדרשים גינוני מלכות. אתה משהו אחר. אתה אמור להיות אפילו היטלר, אימך שימו ושם זכר זכרו, שם רשעים מרכב. אפילו הוא כתב במיין קאמפף. שהיהדות והיהודים הביאו את המצפון לעולם. טיפש, זה לא נכון. מצפון זה תכונה טבעית שיש לכל בן אדם. אנחנו הבאנו אבל את המצפן למצפון. אנחנו הבאנו את התורה. התורה אומרת לנו מה זה חסד, מה זה דין. הרי בן אדם שעושה חסד, ואם הוא לא מנווט על ידי בורא עולם להסביר לו מה זה חסד טוב ומה זה חסד רע, הוא יכול לעשות דברים הכי נוראים בעולם שבחסד. גם היטלר היה בטוח שהוא עושה חסד. הוא היה בטוח שהוא משפר את העולם, שהוא מוריד את כל הנמוכים בעצם, את כל החלשים, אז הוא מפתח את העולם שהאבולוציה של הדור הבא יהיה דור של חזקים, דור של גזע ארי, דור יפה יותר, חטוב יותר, חזק יותר, עוצמתי, הוא בטוח שהוא עושה חסד עם העולם.
יש אנשים שעושים המתת חסד. אתה מסכן, שוכב בבית חולים, סובל. הוא אומר, שמע, הוא מטרד למשפחה שלו. הוא עושה איתם חסד, מנתק אותו מהמכשירים לכמה דקות. מחזיר. היה קריסת מערכות, אנחנו מצטערים להודיע לכם. זה רצח. הוא בטוח שהוא עושה חסד. זה רצח. זה רצח גמור. רק מה? בשביל שאנחנו נפעל עם המצפון שאנחנו צריכים לקבל הדרכה. הדרכה ממי? אך ורק מבורא עולם. רק המלך שברא אותנו, זה שיצר את כל המציאות והוא ברא את העולם, הוא יכול להגיד לנו על פי איזה ערכים הם טובים, שזה טוב מוחלט שלא משתנה משום דור, לא לפי אופנות ולפי נורמות חברתיות כאלה ואחרות, או לפני מיקום בעולם או תרבות שלך גדלת, אלא טוב שהוא טוב מוחלט, רע שהוא רע מוחלט, לנצח נצחים מלפני אלפי שנים עד היום נשאר אותו דבר. שום דבר לא ישתנה בתורה. וברגע שבן אדם החליט לשנות עוד אחת מהתורה, זה כבר לא יהדות, זה משהו אחר, זה קאט, זה אחרת, לגמרי. יהדות זה לא. אז לכן, בתור נסיך, מצפים ממך לאחרת, מצפים ממך לגילוי מלכות. אתה בא לאותו גוי ואתה אומר, תשמע, לא כדאי לך להתגייר. לא כדאי. והוא החליט שכן. ברגע שהוא החליט שכן, והוא עבר את התהליך כמו שצריך, באותה שעה, הוא מקבל נדבך נוסף בדבילה הזאת שהוא עושה, הוא מקבל תוספת רוח, נשמה, חיה ויחידה מעליו, ועכשיו הבן אדם הזה, כל פעם שהוא מברך, בורא עולמות. נותן צדקה, מגן על כל עם ישראל. לומד תורה, הוא שמירה והגנה של כל עם ישראל. הוא הפך להיות חלק מנחלת השם. מעם השם, הוא נכנס להיות חלק מארמון המלוכה. עכשיו, גם עליו חלים כל החובות האלה. אתם מבינים מה זה להיות גר? אחרי שנהיה גר צדק, יש לנו מצווה בתורה, שכתובה הרבה פעמים בתורה, בנוסף ל"ואהבת לרעך כמוך", יש עוד ריבוי אהבה שצריכים לתת לגר, כתוב ואהבת את הגר. יש עניין לאהוב את הגר יותר משאר עם ישראל. למה? הבן אדם הזה בחר בעצמו להיכנס לארמון המלוכה, הוא עשה מסירות נפש. מה יפו פעמייך ברגלים בת נדיב. מי זה בת נדיב? אומרת הגמרא במסכת חגיגה בדף ג', בת נדיב, נדיב זה אברהם אבינו שנקרא נדיב, שנידב נפשו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. לפני כן היו כולם עובדי עבודה זרה, הוא בעצמו התנדב. לעשות את כל המהלך הזה. בוא'נה, חביבי, זה חתיכת מסירות נפש. מסירות נפש. איי, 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 איי. מי יותר גדול? גוי שהתגייר, או יהודי שחוזר בתשובה? יהודי שחוזר בתשובה. היית חושב בהתחלה, שמה. הגוי היה פטור מהכל, והוא החליט להתחייב. הוא החליט להתחייב. יהודי היה מחויב מלכתחילה. רק זה שעד עכשיו לא עשה, זה כי או שהוא לא ידע, או שהוא החליט למרות בדרך. אבל גוי, ודאי יותר טוב. חברים יקרים, גדול המצווה ועושה יותר משאינו מצווה ועושה. מי שלא מצווה ועושה, משל למה הדבר דומה? אשתי בסלון קוראת ספר. בסדר? אני רואה את הקוראת ספר, ישבתי לידה, החלטתי שאני רוצה לקבל מחמאות. אני אוהב מחמאות. אז אני קמתי, הלכתי למטבח, הכנתי לה כוס תה, כמה עוגיות, הגשתי לסלון, ממי, קחי ממי בשבילך לשמה. יואו, זה חמוד, איזה מתוק, איך אתה חושב עליי, כפרה עליך, אני יודעת אם להתחתן, יודעת אם להתחתן. נכון? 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 ידעת? אבל תחשבו אותו סיפור בדיוק, אני יושב לידה לא עושה כלום. אני בדרך כלל עושה משהו, נגיד לא עושה כלום. והיא קוראת ספר. ואז היא מסתכלת עליי. עשה טובה, תכין כוס קפה ותביא כמה עוגיות. יש לך את הניסיון. וואי. עכשיו אני אקום ויעשה. זה לי יותר קל או יותר קשה? פי מיליון יותר קשה. יש, בגלל שאנחנו נגזרנו מאלוקים. אנחנו נקראים חלק אלוה ממעל ממש. אנחנו לא יכולים שיש משהו מעלינו שכופה אותנו. זה עבודת חיינו. עבודת חיים שלנו, להצליח להתבטל לדבר שהוא גבוה מעלינו. וואי! זה ניסיון של הדור, זה ניסיון של כל הדורות כולם. זה היה ניסיון של ההתבטלות של אדם, מהאדם הראשון זה התחיל. להתבטל, אדם הראשון, המלאכים רצו לומר לפניו שירה. היו בטוחים שהוא אלוקים, שהוא ברת העולם. והוא צריך להתבטל לא לאכול מעץ הדעת. יואו, זה קשה. שהיא באה ואומרת לך עכשיו, תכין לי! יש לך עכשיו צי של הג'יהאד האיסלאמי בתור יצר הרע בתוך הלב שלך אומר לך, אל תלך, אל תלך, עזוב אותך, מי איש תגיד לך דברים? לא, שהיא תעשה, אישה! ואתה קופה את עצמך, אתה קם לו, אני הולך!
ואז אתה קם, אתה צועק אליה, אני מכין לך קפה! הוא לא יודע את המלחמה הפנימית שהייתה לך בפנים. איי, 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 איי. זה מספר על החפץ חיים, שפעם אחת הוא לא התעורר, פעם אחת הוא הגיע קצת מאוחר בבוקר לתפילה. מה זה קצת מאוחר? כאילו, בקורבנות הוא הגיע, כאילו, במקום רבע שעה לפני, הוא הגיע 10 דקות לפני, כאילו, זה היה חפץ חיים. אז שאלו אותו הרב, הרב בדרך כלל פותח את המקום, כאילו, היה לי מלחמה גדולה עם היצר הרע. אמר לי, מה היה? בא אליי היצר הרע בבוקר. אומר לי, תשמע, מה אתה קם עכשיו? זה... עזוב, תמשיך לישון עוד קצת, אתה קם ככה, תהיה עייף אחר כך, לא יוכל ללמוד כמו שצריך, לא יצא לך... עזוב, תנוח קצת, תישן עוד קצת, אחר כך, יש עוד מניין. הכל בסדר, תשאל. אמר, לא, אני חייב זה, אני חייב לקום. אוי, זה הזכיר לי סיפור אחר. איזה בחור אחד שאף פה לא היה קם לתפילה בישיבה. אז היום, זה, הנהלים של הישיבה אומרים לו, שמע, אתה חייב לקום בזמן, אתה חייב לקום בזמן. עד שהוא אמר איזה יום אחד, זהו, מחר אני קם, מחר אני קם. קם ומחר אותו הגיע באיזה 10, איזה שעתיים, 3 אחרי התפילה. אומרים לו, מה קרה? אומרים, אל תשאלו, אני קמתי. נו, אז מה קרה אחר כך? למה לא באת? אומר, שמע, נלחמתי עם היצר הרע, כל כך מלחמה כזאת קשה, שעד שהצלחתי לקום, כבר התעייפתי מהמלחמה, חזרתי לישון. חפץ חיים, אתה יודעים מה חפץ חיים אמר? חפץ חיים אמר, תראה, אתה יודע מה גרם לי לקום ולא ליפול אצלו ברשת? אמרתי, אם הוא משכנע אותי עכשיו להמשיך לישון, זאת אומרת שהוא יתעורר לפניי. אתה התעוררת לפניי ואתה אומר, ימשיך לישון, אתה מתבייש? ישר קמתי. היה לי חבר, שיודע מה גרם לו לקום לתפילה בבוקר מוקדם? הוא שמע את המשאית זבל בבוקר. הוא אומר, אם לעבודה הזאת קמים כל כך מוקדם, ואני לעבודת השם לא קם כל כך מוקדם, כל עבודה מכבדת בעליה, כן? זו עבודה מכובדת לכל דבר. אבל הוא קם לעבודה כזאת, שכזה, שזה קשה מאוד, כן? אני קשה מאוד, זה אשרם, ממש גדלות להצליח לעבוד בעבודה כזאת. אני לא הייתי מצליח, זה היה ריח. והוא ככה קם ומתאמץ, וקם בבוקר כל כך מוקדם, בשעה 6 בבוקר אתה שומע את המסעית, אתה מריח את הריח עד ה... ואני לקום לעבוד את מלך, מלכי המלכים, בורא העולם, השם יתברך שברא ובורא ועושה את כל העולם, כל רגע ורגע, אדון כל המעשים, אדון השמיים והארץ, שאחראי על כל פעימה ופעימה בלב שלי, מאיר לי את העיניים כל שנייה ושנייה, וכל העולם כולו, זה שאחראי על הסופות, על עושה מלאכיו רוחות ומשרתיו אש לוהט, כל טיפת חמצן שאני נושם, זה כל הנשמה, כל נשימה, נשימה תהלה לי, השתבח והתעלה שמו, אני הולך עכשיו לדבר איתו, ואני לא קם, יא! אתה מבין מה זה? אביעד. אחי, אתה יודע עם מי אנחנו עובדים? אתה יודע את מי אנחנו עובדים? אתה יודע עם מי אנחנו משרתים? משרתים את מלך מלכי המלכים. צריך להבין מה זה להיות יהודי. זה לא פשוט להיות יהודי. לא פשוט. הוא נתן לנו מתנות. המתנות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אנחנו צריכים להבין איזה מתנות מדובר כאן. תראו, הרבה אנשים רואים את המצוות בתור עבודה, כן? עבודה. יש פה עבודה, עבודה שצריך לעשות. אתה עושה עבודה, סיימת את העבודה, אתה מקבל משכורת בסוף, כן? אבל בגלל שאתה חלק מהעבודה כבר, ונכנסת למפעל, אם אתה לא עובד, אז עושים לך גירעון במשכורת בסוף. אז כאילו, יחסי גומלין כאלה מאוד כאילו של, בוא נראה אותך, בוא נראה אותך עושה משהו לא עובד. כאילו, כמו שאנחנו עומדים, זה עלה. זה לא עובד ככה, זה לא נכון. לעבוד את הקדוש ברוך הוא זה זכות. זו זכות. זה להיות קרוב למלך הכי גדול בעולם. יש לך את האפשרות להיות קרוב אליו. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך חרבה להם תורה ומצוות. למה? כי כל פעם שאתה בעצם מקשיב לו, אתה מחובר אליו. בעל התניא אומר, זה כמו לחבק את המלך. כשאתה מקיים מצווה, אם היה לנו עיניים רוחניות, אז... אבל אני ככה, מלאך שמקיים מצווה באותה שעה מתבטל ממציאות. אתם, ברוך השם, אתם ברוך השם, יש לנו ראש גדול, אז אני אסביר לכם מה בעלת אני אומר. במשל, תמיד עצמכם ולוקח גפרור. יש, הדלקתי אותו ויש לו להבה עכשיו, נכון? לקחתי את הגפרור הזה וזרקתי אותו למדורה ענקית, נכון? מה קורה ללהבה של הגפרור? היא עדיין קיימת? כן. לא. אתה יודע למה? כי היא התבטלה לחלוטין ללהבה הגדולה יותר. אני לא מביא לך על העץ, על העץ של הגפרור, אני מביא לך על הלהבה של הגפרור, כן, השלהבת שעולה ממנו. ברגע שנכנסה לשלהבת גדולה ממנה, התבטלה ממציאות, נכון או לא? מלאך שהוא אישות רוחנית, ברגע שהוא עושה מצווה, והקדוש ברוך הוא מקיף אותו ברוחניות שלו, ברמה הגבוהה שלו, זה נר קטן שהוקף במדורה, מתבטל ממציאות. בגלל זה כתוב שכל מלאך שאומר קדוש קדוש מיד נשרף.
מה זה נשרף, הופך להיות שרף, עולה מדרגה, כיוון שהוא מתבטל מהאור הגדול שהוא הגיע. ברגע שאדם נפטר מן העולם, הוא לא יכול לקיים יותר מצוות. למה? כי אם הוא יקיים מצווה, הוא יתבטל ממציאות. הוא לא יכול. איך אנחנו עכשיו מקיימים מצוות ואנחנו לא מתבטלים ממציאות? כי יש לנו גוף אחור, שהוא בעצם כמו מכסה מגן. אם אני אקח עכשיו כמו גפרור עם להבה, ואני אשים אותו במין בועה קסומה כזאת, שמגנה על כל דבר מלהיכנס פנימה, ואני אשים אותו בתוך מדורה גדולה, הוא יתבטל ממציאות? לא. למה? כי יש עליו את השומר הזה. הוא נמצא בתוך המדורה, ויש עליו את השומר הזה מסביבו, נכון? זה הגוף שלנו. אתה עכשיו מניח תפילין, ברגע שהנחת תפילין, מבחינה רוחנית אתה אמור להתבטל ממציאות, כי מרוב השכינה העצומה ששורה עליך עכשיו, הקדושה העצומה של כל שמחיה ומאהבה את כל העולמות, היית אמור להתבטל ממציאות, יעלם. רק מה, בגלל שיש את הגוף, אז אתה יכול להישאר עדיין קיים, כן? אז הוא אומר, זה משל, מרגע שאתה מקיף אותו, שהוא מקיף אותך, ככה זה כאילו המלך מחבק אותך. מרגע שאתה חושב על מה שאתה עושה, חושב על המצווה בראש, אני עכשיו מקיים מצווה, הכוונה בעצם זה כאילו אתה מחבק אותו. אז עושה פה חיבוק למלך, כך אומר בעל התניא. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. שכר מצווה, מצווה. מה זה שכר מצווה, מצווה? זה כאילו, זה שמה לא הגיוני. דניאל, אני אומר לך, שמה, שטוף לי את האוטו, ראיתי? שטוף לי את האוטו, אני אתן לך כשכר, אז יש לשלוף את האוטו, לשלוף גם את האוטו השני. לקחתי. שווה, שווה, שאתה אוהב אותי, כן, כל שנים תחזה אהבה. אבל נשמה תורה, טובה. איזה מין שכר זה? שכר מצווה, שאני אתן לך עוד מצווה. מה, אתה רציני? ברגע שאתה מבין את הערך, אז המשנה, אז הגמרא מסכת ביצה אומרת, שאמר הקדוש ברוך הוא, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, וברצוני לתנה לישראל. לך ועוד ים. ככה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. יש לי מתנה טובה לישראל. איזה מתנה? שבת שמה. שנמצאת איפה? בבית גנזיו של הקדוש ברוך הוא. איפה אתה שומר את הארנק שלך? טוב, תלוי כמה כסף יש לך בו. אם יש לך עכשיו איזה 50 אלף שקל בארנק, אתה לא זורק אותו באמצע הסלון, נכון? אתה שם אותו בכספת. שבתוך כספת, שבתוך... אתה אומר, 50 אלף זה מספיק טוב בשביל כמה כספות. אתה שם אותו בבית הגנזים שלך. אז הקדוש ברוך הוא, לי הכסף ולי עזב למשם, הוא לא צריך כסף, יש לו הכל, הכל שלו, כל העולם שלו, כל הבריאה שלו, כל הכל. מה נמצא בבית הגנזים שלו? אומר לנו הקדוש ברוך הוא, מה שנמצא בבית גנזי, הדבר הכי יקר בעולם זה שבת. שבת. ברצוני לתנה לישראל, לך ועוד ים. גוי ששומר שבת חייב מיטה. אסור לו לשמור שבת. אתם קולטים כאילו מה זה? כאילו קיבלנו פה מתנה שלאף גוי לא, אסור לו לקיים אותה, ואם מקיים אותה, את המצווה הזאת שאנחנו כאילו אומרים, שמה, כבד עליי, שמה, תגדו, שזה. אם גוי מקיים את זה, הוא חייב מיטה. עד כדי כך. שהקדוש ברוך הוא זה אך ורק לנו. למה? בואו שימו לב טוב. וואי, וואי, וואי. אומר החפץ חיים, שפעם אחת איזה מישהו בא לבקש ממנו, לפק בדלת, לבקש צדקה. סנוקה, שנורר כזה. קיצור, הוא פתח את הדלת, הוא רואה אותו, וזה עכשיו הוא רצה לתת לו איזה משהו, אבל לא היה עליו כלום. אתה יודע, תמיד יש לי מרשרשים ככה בכיס, עם מישהו בא וזה, שאי אפשר לשלוף עליו. לא היה לו מה זה. אז הוא הלך לחפש בבית, מה לתת לו? אתה מכיר את זה שאתה מחפש בבית שקלים? מי שמעשן מכיר את זה. מי שמעשן, אתה יודע, פתאום נתקע בלי סיגריות, וואי, הוא מתחיל לגרד שקלים מהקירות, זה לעצב שקלים, הוא מתחיל לעשות כזה ניפוח. בקיצור, הוא מחפש בבית עד שהוא מצא איזה טבעת של אשתו. אשתי תוותר, מה? בשביל לתת לה אני, אשתי צדיקה. לקח את הטבעת, נותן את זה לאני. אני מסתכל על הטבעת, יואו, תודה. בבקשה, שיהיה לך שבת שלום. סוגר את הדלת. ככה לכבוד שבת קודש יבקש. סוגר את הדלת. ואז אשתו של החפץ חיים שואלת אותו, מי זה היה? איזה מי שבא לבקש. נתת לו משהו? כן, נתתי לו. מה נתת לו? נתתי לו פה איזה טבעת שמצאתי. איזה טבעת מצאת? טבעת שהייתה פה בקופסה. איזה קופסה? בקופסה החומה. בקופסה החומה? היא רצה ישר מחפשת. זה הטבעת מרוסין? איזה יעלום. מה? זה יעלום, אוי ואבוי, הוא רץ מהר החוצה והתחיל לרדוף אחרי הזה. העני הזה קלט שהוא רודף אחריו, אומר, בלי חרטות, תתחיל לרוץ. הוא אומר לו, עצור רגע, תעצור, הוא אומר, אתה לא עזב, אתה כבר נתת, כבר אתה לא יכול לחזור בך, הוא אומר, תעצור, לא לוקח, לא לוקח. הוא עוצר, אז חפץ חיים מגיע אליו. הוא אומר לו, אני לא לוקח ממך את זה, זה נשאר אצלך. רק רציתי להגיד לך, שלא תתבלבל, מה שיש לך שם ביד, זה יעלום. אל תמכור אותו בזול.
רק שתדע שמה שיש לך ביד זה, יש לו ערך גדול מאוד. אל תמכור אותו בזול. אומר החפץ חיים, זה השבת. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה טובה. והקדוש ברוך הוא רצה להודיע לעם ישראל שזו מתנה טובה שנמצאת בבית גנזיו. למה? שלא נמכור אותה בזול. במה מוכרים את השבת הרבה אנשים? באיזה סדרת טלוויזיה? סתם מוכרים אותה בזול. באיזה טיול ברכב, בסיגריה. זה נמכור בזול. אתם יודעים איך נראה שולחן שבת בבית יהודי? של תורה, בית של תורה. שולחן ערוך, נרות דולקים כמניין בני הבית. כולם מבושים בבגדי נשף. בגדי נשף. אתם הולכים בערים החרדיות בליל שבת, ברחוב, אתם רואים את כל הרחובות מלאים בסמלות נשף ובתוקסידואים. חביבי, אתם בנשף. מגיעים לשולחן שבת, כל המשפחה עומדים מסביב לשולחן. שלום עליכם, מלאכי השערת. בהבנה שעכשיו הם הגיעו מבית הכנסת, מלווים לו לאדם שני מלאכים מבית הכנסת שהוא מגיע, מלאכי השערת. והוא מברך את אשתו, אשת חיל מימצא ורחוק מפניני מכרה. שר לשיר סרנדה, נשמה, סרנדה, על השולחן. כל בני המשפחה יושבים, שומעים, רואים את האבא משבח את האמא. איזה תמונה זאת, לראות את אבא עומד ושר שיר לאמא פעם בשבוע. בטח בלב בעלה ושאלה לא יחסר. שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם, היא תתהלל. משבח את אשתו, ואת עלית על כולנה. אחרי זה, מברך את הילדים. כל אחד נותן לו את הברכה שלו. בשמחה אלוקים כאפיים יחים נשה. שמח אלוהים כשרה יפקה רחל ולאה. מברך אותו ברכה אישית, שתזכה לגדול בתורה, שתזכה לכל הישועות, לכל הברכות. אבא מברך את הבן שלו כל ערב, והבן מנשק את הידיים של אבא, מנשק את הידיים של אמא, בעיקר לנשק את הידיים של אמא, זה העיקר. שזה, על פי הקבלה יש בזה סודות גדולים מאוד, הרבה הערות, הרבה שפע שהוא מוריד מהנשיקה ביד, ליד של אמא, בליל שבת. דבר גדול וקדוש וחשוב מאוד, אחרי קידוש, לקום לנשק את היד של האמא ביד. חבל הזמן, לא פה, את החלק של האצבעות, כאן, את החלק הזה בדווקא. יש פה הרבה סודות על פי הקבלה. אחר כך הולכים ליטול ידיים. יושבים, סעודה כיד המלך, סעודה כיד המלך. כל המשפחה, אין טלוויזיה, אין מוזיקה, אין רעש מסביב, אין פלאפונים, אין טלפונים, אין משחקים, אין וואטסאפים, אין פייסבוק, אין כלום, רק משפחה. יש רק אותנו ביחד, סעודה, שקט נפשי. ואז שירי שבת, כולם ביחד, כי יש מרה שבת. שרים ביחד, שירי נשמה. ואחרי ששרים, כל אחד קם, כל פעם, אחד אחר בתורו, אומר דבר תורה על השולחן, איזה ערך מוסרי, איזה סיפור של אמונה, סיפור של השגחה. איזה שבת מרוממת זאת. תחשבו מה זה, פעם בשבוע, להתנתק מהכל, ולהיות ככה עם המשפחה, בקיבוץ ביחד, ושכל אחד מנסה לחזק את השני יותר. וואו, תענוג. התפילות בשבת, תפילות בבית הכנסת, איזה שירים, איזה שירים. אל אדון על כל המעשים. כל הבית כנסת ביחד, תחשוב, בית כנסת 300, 400, 500 איש, כולם שרים ביחד, שני קולות, עניינים, וזה, אתה מרגיש בפילהרמונית. תענוג, תענוג, זה רוממות הנפש, אתה מגיע לשבוע אחר כך עם אורות ואורות. זה מתנה. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, קיבלת מתנה, אל תמכור אותה בזול. אל תמכור אותה באינסטגרם, אל תמכור אותה על פייסבוק, אל נמכור אותה בשביל איזה משחק שם ב... איך קוראים לזה? פורטנייט? פורטנייט, איך קוראים לזה? אל תמכור את זה בזול. אל תמכור את זה. קיבלת מתנה מאלוקים, מתנה טובה שבבית גנזיו של הקדוש ברוך הוא. לא יודע איך הגעתי לדבר על שבת, אבל בכל מקרה, זה ענייננו. כן, הזכרתי למה, אני יודע על שבת. בגלל גוי. כי השבת ניתנה אך ורק לעם ישראל. אך ורק לעם ישראל. אני, שהייתי גר בארצות הברית, היה לי שיעור לגויים. היה לי שיעור פעם בשבוע לגויים, ביום השני. וחלק מהשיעור הייתי מדבר על שבע מצוות בני נוח, וחלק מהשיעור הייתי מדבר על 13 עיקרי האמונה של היהדות. כי היה שם חלק שרצו להתגייר וחלק לא. יש שם, היה ביניהם איזה רופא אחד. הוא גוי טוב. באמת, אדם טוב, אדם באמת טוב. הוא, אפשר לקרוא לו חסיד אומות העולם ודאי.
הוא ודאי יש לו חלק גם לעולם הבא, כן? יש לה, יש גן עדן, ודאי, לא סדר גודל של בנאדם שהוא חייב לשבע מצוות, בנאדם חייב 613 מצוות, זה, כמובן זה פער גדול, אבל בכל מקרה, עדיין, שכר יש לו, שכר רוחני, אין סופי. הבן אדם 13 שנה מנסה לעבור תהליך גיור. 13 שנה. ויש לו רק בעיה אחת. רק בעיה אחת. אתה מבין, מגיע אליו הקליניקה, יש לו מזוזה שם. יש לו מזוזה בקליניקה. לא יודע, אמרתי לו, למה? זה כאילו, אתה לא צריך. הוא אומר, לא, אני יודע שזה שומר לי על המקום. 13 שנה הוא מנסה להתגייר והוא לא מצליח. אתם יודעים למה? כי אשתו לא מוכנה להתגייר. אשתו לא מוכנה להתגייר. הוא מוכן ללכת עד הסוף, אבל הוא אוהב את אשתו. עכשיו אם היא לא מתגיירת, אסור לו, כי בסוף הוא מתגייר והוא נשוי לגויה, כאילו זה לא שייך. אני אומר לך את האמת, אני בכיתי איתו כמה פעמים. אמרתי לו, תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך. אני לא יודע מה להגיד לך. אני ממש הייתי רוצה שאתה תהיה חלק מהאב שלנו, ממש ראוי, ממש מגיע לך. משמיים, מונים אותו. טוב. העיניים, האדם רואה לעיניים והשם רואה ללבב. אבל רק שנבין מה הזכות הגדולה שניתנה לנו. בתור להיות חלק מהעם השם יתברך. שנזכה שהקדוש ברוך הוא יברך אותנו וכל הברכות תעמוד בתורה. נזכה בעזרת השם לעלות מעלה מעלה. ונגאל בעזרת השם יתברך בימינו ונראה את גדולתם של ישראל באמת. אמן. אמן. אמן.